We are going to unite together and defeat the most dangerous president in the modern history of this country. תחילת הסוף של דונלד טראמפ, הנשיא המסוכן ביותר, קובי ברדה, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. הוא באמת הולך לעשות את זה, האיש הישיש? אני מאמין שהוא ובלומברג יהיו ראש בראש עד הקונבנשן במילווקי בחודש יולי, זה התחושה שלי, אני אומר את זה מהרגע שבלומברג נכנס למרוץ, וזה בעצם ההתנגשות הטקטונית של המפלגה הדמוקרטית בין הפלג הפרוגרסיבי לפלג הממסדי. הכל ישלף לקראת התחרות הזאת. טוב, בוא נדבר על מה שקרה אתמול בערב, כי בעצם המנצחת הגדולה, אימי קולבושר? נכון, הסנטורית ממיניסוטה, היא אמנם מסיימת במקום השלישי, אבל מה שהיא בעצם קובעת עובדה בזה שמי שהגיע למספר 4, אליזבת וון, של פרקים הובילה את המרוץ הזה בכלל. הידועה בכינויה פוקהונטס. נכון. שמגיעה ממסצ'וסטס, שזאת המדינה השכנה, מה שנקרא ה-next door neighbor של ניו המפשיר, והיא מגיעה רק למקום הרביעי. כישלון עצום. והמקום החמישי, או המקום החמישי, ג'ו ביידן, ריסוק מפואר, הוא הורז את החבר'ה ושעה וחצי לפני שבכלל נפתחות הקלפיות, הוא מקפל את הזנב וטס לדרום קרוליינה, שם הוא עדיין מקווה, כפי שהסקרים מצפים שהוא ינצח. אני רואה שבוא נתעכב חדש... לרגע על, על המפלה הזאת, קובי, האיש היה סגן נשיא. חד משמעי, ועדיין בכל הסקרים הוא מוביל. יש משהו מעוות בשיטת הסקרים בארצות הברית, התחושה היא ש... באיזשהו מקום, או שפשוט משקרים את הסוקרים, או שהסוקרים פשוט לא עושים את הסקר כמו שצריך. גם בדרום קרוליינה, אני רואה עכשיו, יש עוד מיליארדר אחד חוץ מבלומברג, בחור בשם סטויר, שנמצא שם, והוא ממריא בסקרים, בעיקר בגלל שנוצר בור ביחס לאותו ביידן. ביידן יצא מהאימפיצ'מנט כמפסיד היחיד. טראמפ נמצא בשיא של כל הזמנים מבחינת סביות רצון של הקהל האמריקאי. סקר גלופ האחרון מלפני שבוע, 63% מהאמריקאים מרוצים, מצבם הכלכלי, 90% אופטימיים בקשר לחיים שלהם, מספרים פנומנליים, מי שיוצא חבול ומרוסק זה ג'ו ביידן, באמת מפלה מפוארת, אני בספק אם הוא מצליח להגיע עד הסופר טיוזדיי, אבל בכל מקרה להערכתי אחרי הסופר טיוזדיי הבחור כבר לא יהיה איתנו. ובעניין סנדרס אתמול הוא מנצח בפער קטן את בוטג'ג' שהוא מסובך עד צוואר. כן, אבל אני חושב שצריך לקחת את זה בפרופורציה הראויה. פיט, שהוא גיי, הוא לא כך מתאים לחברה השמרנית האמריקאית. הוא עד היום היה בשתי מדינות סופר לבנות. הוא ממש לא פופולרי בקרב השחורים, הוא פיטר את... כלומר, לא לקחת את התוצאות עד עכשיו כמקרה מבחן. לא לקחת לחלוטין, לא. אני לא מתרשם מהניצחון, או הקרבה לניצחון הזה. עד הסופר טיוסדיי, כמה עוד מדינות יש לנו בדרך? יש לנו בדרך את נבדה, כאשר פעם ראשונה השבוע הולך, סליחה, תחילת שבוע הבא, הולך מייק בלומברג להשתתף אחרי שהמפלגה הדמוקרטית פינתה לו מקום, בניגוד לחוקים שהם עשו, זה חלק מתוך המהלך הזה שהם מאוד מאוד מודאגים מזה שחלילה סנדרס ייקח להם את הבחירות, אז הם משנים את החוקים תוך כדי ריצה, ואחרי זה דרום קרוליינה, כאשר דרום קרוליינה נחשבת כמדינה, בנבדה זה המון מקסיקניז, לטינוס, שם ברני אמור לנצח, שהוא מאוד חזק בקהילה הזאת, ובדרום קרוליינה זה מדינה של שחורים, שם אמור, אני מדגיש אמור, לנצח ג'ו ביידן. יש לי תחושה שאנחנו לא יכולים להיות סגורים על זה שהוא ינצח שם. טוב, זה הסופר טיוסדיי, צריך לומר, הוא אחרי הסופר מנדיי אצלנו. נכון, בדיוק, יום אחרי הסופר מנדיי שלנו, אמת. קובי ברדה, תודה רבה. תודה, טוב.